היי. איזה כיף לראות אתכם. אוי בנות. איזה כיף. איזה כיף, איזה אושר, איזה אושר, איזה אושר, איזה אושר. תתפרקו, מותר לכם. מותר לכם, מותר לכם, מותר לכם. יאללה, איזה כיף, איזה כיף. מותר לכם. בימים האלה בכל כך הרבה סיטואציות כבר אין מילים. מה כבר אפשר לומר למי שהציל את חייך? מה יגידו הבנות האלה לאנשים שלפני רגע לא הכירו? אבל בזכותם הן כאן. נשאר לכם עכשיו רק לנו, תהנו. אתם. תצעק. מוטי ועמית הם בין האזרחים הראשונים שהגיעו לעוטף. ניצן כתבה תצילו, והם בבת חפר עלו על הטנדר. אתם נוסעים לכיוון רעים, אבל השטח סגור. היה איזה מחסום בהתחלה באיזושהי צומת שאמרו לנו מי אתם, והיינו צריכים לשקר, אמרנו שאנחנו כוח תגבור של היסם. וככל שהצבא יתקדם קדימה, אנחנו איתו ביחד. זה פשוט כאילו אתה נמצא במטווח של ברווזים, ואתה פשוט לא מבין מאיפה באה היריות, משמאל, מימין, מקדימה, מכל מקום יש ירי. פשוט חיילים. שוטרים. שוטרים. מחבלים. מחבלים. ילדים. ילד, הכל, הכל זרוק על הרצפה, הכל זרוק על הרצפה, עד לצומת שמאל הרפיח, ימין הרעים. אני מדבר עם עמית ואני בעצם רוצה להיפרד ממנו. כי מפה אני הבנתי שאנחנו נכנסים, אני לא יודע אם אנחנו יוצאים. בכל זאת, הוא עוד צעיר, והוא יקבור אותי ולא אני יקבור את הבן שלי. וזה היה רגע של 3 דקות שיחה ביני לבינו באוטו, ש... הבטן התהפכה לי. אמרתי לו, אני איתך. אז הוא אומר לי, אבא, אני לא יורד מהאוטו, אני, אתה, עד הסוף. אימאלי! הזקות מפלחות את השמיים, מתחילות שמועות על מחבלים, 50 מבלים שנמלטו מהמסיבה מגיעים למיגונית שבצומת בארי. הבנות האלה נכנסות ומתיישבות בחלק הפנימי של המיגונית. את זוכרת אותם מהמיגונית? כן. אני רק אותך. אני ישבתי ליד הדר. ישבנו ממש אחת ליד השנייה, הסתכלתי וראיתי פרצופים, אבל היה קשה מאוד להבין מי חי, מי כבר לא שורד, מי פצוע. היו עלינו הרבה גופות, והיה כבד גם כשרצינו לקום ולנסות לעזור איכשהו, זה לא היה אפשרי. אחותי כל הזמן שולחת לי הודעות והיא רושמת לי, נכנסו לעשות וידוי הריגה, זורקים עלינו רימונים, זורקים פקבוקי תעבירה. עמית, בבקשה תבוא, אני לא מרגישה את הרגל שלי. יש פה מלא מחבלים מסביב. בבקשה, עמית. אני שומעת את אחי ואני שומעת את אבא שלי והם צורכים. תהיו חזקות, תנשמו, תתחסו מתחת לגופות, תיקחו דם, תשימו על הפרצוף, תתרגיעו את האנשים, תשמרו על קור רוח. עמית מבטיח לניצן שעוד חצי שעה הם אצלה, אבל זה לא נכון. יוצר שם אחרי זה 20-30 מטר, לפני המחבלים, אני רואה קופצים לי מאחד החורשות מצד שמאל, איזה 20 ומשהו ילדים, תצילו אומרים, תצילו אותנו, קפצים עם דם, תצילו אותנו, תצילו אותנו. עכשיו אני אומר, ריבונו של... מבלים מהמסיבה? כן, מבלים כן. מהמסיבה. אני אומר, ריבונו של עולם, מה אני עושה? זה או להיכנס לאחותי. אחות, הבת שלי מחכה לי, הבת שלי מחכה לי, ובאים לי פה איזה 20 ומשהו ילדים, ואני אומר, מה אני עושה, מה אני עושה? אני מרגיש שכאילו אני נמצא באיזשהו... ואז הוא אומר לי, עמי, תקשיב, בוא נוציא אותם. בוא נוציא אותם. בוא נעשה חסד עם אנשים, אולי זה ייתן לנו את ההזדמנות להציל את ניצן, ואני והוא כבר בדמעות, לא יודעים מה... אני לא יודע מה, זה הבחירה, זה הבת שלי, שהיא שולחת לו הודעות, אבא, הם נכנסו לעשות בידוי הריגה פה, אבא, זרקו פה רימון עכשיו. חמישה רימונים זרקו לנו. אני ובר, אני חושבת, ספרנו מה? 6-7 רימונים? כמה זה היה? 8. כאילו... אני זוכרת 8 רימונים, וכל פעם שאני שומעת אותם מוצאים את הנצרה, אני תופסת להם את הראש, מורידה אותה למטה. אנחנו כולנו כבר התחבאנו. כבר 6 שעות שהם בפנים, חנוקים ומותשים. יש במיגונית גם 3 פצועות ירי, אישה בהיריון, ובני משפחה שראו את אביהם קופץ על רימון כדי להציל את כולם. אנחנו עם גופה בני לבית ובעלה ומלא גופות על הרגליים שלנו. והם יורים עלינו בחוץ וגנבו את כל הרכבים. אני כבר בשלב הזה לא כל כך תפקדתי. היה המון עשן בפנים וכבר לא הצלחתי לנשום. ופשוט נתתי לבת את הטלפון שלי, שהיא תהיה איתם בקשר, ופשוט התעסקתי בלנשום,
כי אמרתי לאחי, עמית, אני נרדמת. אני לא מצליחה להחזיק, אני נרדמת, אני חייבת שתבואו לפה. אמא, אני רוצה להישאר בחיים. בבקשה, שיבואו כבר. אני חייבת. עכשיו אנחנו נמות. אנחנו נמות. זה אני. כן, זה שתינו. אני אמרתי, עכשיו אנחנו נמות? כן. זה מרגיש כאילו אנחנו בסיטואציה מהשואה. איך להרגיש תאי גזים, את לא מצליחה לנשום, את יושבת מעל הגופות, את כאילו מסתתרת כדי שאם הוא יזהה, שאף אחד לא יזהה שאת חיה. מוטי ועמית חוברים לכוח צבאי שמלווה אותם עד למיגונית ומחפה עליהם באש. אני נכנסתי למיגונית ופשוט ברחתי החוצה מהבעלה. אני... הוא פשוט לא, הוא לא היה ח... אני ראיתי שם שטיח של אנשים שהם פשוט מתים. שרופים, מפורקים. כמעט 40 איש בתוך המיגונית הקטנה הזאת, זה, אני מדבר איתך על 2 מטר ו-2 מטר. זה פשוט שטיח של גופות. אני נכנס ואני צועק לה, ניצן זה אבא, בא להציל אותך. כשהם שמעו את השם ניצן, הם הבינו שזה לא מחבל שמתחזה או משהו. אני נכנס בפנים, אני מצטער שאני אומר את זה, אבל לא היה לי ברירה. אני עולה על הגופות, אני שוחה בתוך הגופות, אני שומע, והן יוצאות ומתחילות לצעוק, אבא, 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 טוב שבאת כבר. אני מחבק אותה, מוציא אותה, ואני אומר לה, עמית, עמית, אני נותן לך ילדים, ואתה מוציא לאוטו. תתחיל להעמיס אותם לרכב. תתחיל להעמיס אותם לאוטו. תתחיל להעמיס כל מה שזז שם. אני נכנס עוד פעם לבדוק שלא פספסתי מישהי. צעקנו בפנים, יש פה מישהו חי? יש פה מישהו חי? יש מישהו... הייתה דממה של מוות. דממת מוות. אמרתי, זה הרגע שאנחנו נוסעים, יוצאים מפה. יצאנו משם, ואני רואה את אח שלי. המלך שלו, זה המלכים. אני רואה את אח שלי, והוא לוקח אותי, והוא מחבק אותי, והוא צורח לשמיים, ואני אומרת, זהו, זה נגמר, כאילו, זה נגמר, הם פשוט הגיבורים שלנו, והם מעלים אותנו לרכב. אבא שלי היה עם טנדר גדול, ו... מלא באנשים. מלא באנשים. המון. ביציאה מהשטח מוטי עונה לשיחת טלפון. הוא אומר שלא יכול לדבר, אבל לא מנתק. כך זה נשמע. בנות, שקט. לא לצעוק. עד שנצא מפה, אנחנו נוכל להגיד שהבאנו אתכם הביתה. לא לצעוק. תירגעו. הם עכשיו איתנו וזה בסדר עכשיו. תן להם מים. בנות, לא להסתכל. בנות, לא להסתכל לחוצה. לא להסתכל, זה מה שאתה עושה. לא להסתכל לחוצה. מוטי ועמית עזרא הצילו באותה שבת שחורה 30 אנשים. ההורים שבאו לפגוש אותם יודעים, ברגע אחד הכל יכול היה להיות אחרת. בת איבדה בשבת את שתי החברות הכי טובות שלה, עדי מרגלית ורוני שטרית. חברות של בר, יובל והדר עדיין מאושפזות בבית החולים, כולן כאן עוד לא ממש מעקלות, אבל יודעות שיסחבו צלקות לכל החיים. זאת הבת שמצאתי באוטו כשניקיתי. משה ברבור. ותיקחו לה את זה. חזרתם? אתם קיבלתם את החיים במתנה? תיהנו ממה שקיבלתם, תיהנו מהחיים האלה כי הם טובים. בעזרת השם תתחתנו, תביאו ילדים לחייך, ליהנות. תשמרו על עצמכם בכל מקום שאתם נמצאים. חוץ מזה, אני אוהב אתכם, ואתם כמו ילדות שלי. אבא שלי. אנחנו בוחרות בחיים. תודה רבה. גם בשבילי שלו. בואו. כולנו הילדות שלו. ויש הקלטה אחת של 6 מילים, של הרגע הזה שבו היה ברור, הן ניצלו, הן בחיים. הבנו אותם, אבא שלי, הבנו אותם.